כי מנהיג צריך לדעת להיות מנהיג של כולם, לא רק מנהיג של אלה שהצביעו לו. ולכן אני רוצה לחזק את המגמה הזאת שאני מזהה בציבור החרדי ובציבוריות החרדי. תסתכלו על החברה הישראלית כולה. היא שלכם. היא לא של מישהו אחר יותר משלכם. היא שלכם. ואתם יכולים להשפיע עליה מעל ומעבר למה שאתם אולי בעבר הערכתם או חשבתם. אני רוצה לדבר כמה מילים בהתחשב באופי של הכנס על ניהול בעולם משתנה. כי העולם משתנה באופן מאוד מאוד דרמטי מדי יום. אין 100 בהיסטוריה העולמית, 100 שנים, שהעולם השתנה בה כל כך מהקצה לקצה כמו המאה האחרונה. ולמעשה כל אחד מאיתנו, לא משנה מאיפה הוא בא, הוא צריך כל יום להתמודד עם משהו חדש, עם משהו לא מוכר. בעצם אתה כל החיים לומד. ואל תחשבו בהקשר הזה שיש מישהו אחר שלא נתקל בקושי הזה. כל יום צריכים יצירתיות וצריכים אלתור, אבל אני מכיר את המגזר הזה מצוין, ואני יודע שיש לכם את זה. ואני יודע, יש לי חברים חרדים שהם מטובי המנהלים שהכרתי. ובהכללה הרחבה לעם ישראל, אני מדבר היום על כל השכבות של עם ישראל בנושא ניהול, יש הרבה מה להשתפר. כמה עצות שאני יכול לתת למנהלים בכלל ובפרט למנהלים שעובדים מול המדינה, מול רשויות המדינה השונות. קודם כל בניהול. לא מאוד קל להתמסר רק לניהול השוטף. יש בעיות יום-יום, יש קשיים יום-יומיים. מאוד קל רק לכבות שריפות במרכאות. צריך לדעת, ואפילו אני מוסיף לזה, לנהל משברים שפורצים. אבל מנהל שהוא רק עושה את השוטף פלוס ניהול המשברים, הוא לא מנהל מספיק טוב. המנהל הטוב רוצה להשאיר את המערכת שהוא עומד בראשה במצב קצת יותר טוב מזה שהוא קיבל אותה. ופה נדרש היסוד האסטרטגי. איזה שינויים אני מחולל במערכת הזאת? להקדיש כל שבוע, לעשות חושבים בסוף השבוע, מה בראייה של הדברים שאני רוצה לשנות, ובכל מערכת אפשר לשנות, מה הצלחתי לקדם השבוע? לא רק מה הצלחתי להתמודד עם הבעיות השוטפות. זה נקודה מאוד מאוד מרכזית, וכאשר עשיתי רפורמות, תמיד בשבועות הכי עמוסים הסתכלתי על הנקודה הזאת. בדברים האסטרטגיים יש לנו כמה מטרות שקבענו לעצמנו, מה הצלחתי לעשות השבוע. נקודה שנייה, ניהול שהוא מכוון תפוקות. כשבאים גם ורוצים ודורשים משאבים, והמשאבים חיוניים, תמיד המשאבים, מה שאנחנו קוראים תשומות, תמיד לדעת לקשר את זה לתפוקות. זאת אומרת, אני רוצה את המשאבים האלה, אני רוצה את התקציבים האלה, כדי להשיג את התוצאה הזאת. אם אתה בא, נניח, למשרד האוצר, לאגף התקציבים, שיש פה אנשים שמכירים היטב, הדבר הזה מאוד עוזר. כי אתה לא בא כסף כולם מבקשים. אבל אני, כדי לשפר את ההישגים בתחום החינוך, אלה היעדים שלי, ואלה האמצעים שאני צריך על פי התוכנית שהצבתי על מנת לממש את היעדים האלה. כאשר, וקודם כל זה חשוב לניהול הארגון, ושתיים, הרבה יותר קל לקבל תשומות שאתה יודע להצביע מה התפוקות שאתה מצפה. זה לא פשוט, כי מי שעומד בראש מערכת יודע שאחר כך ימדדו אותו על פי זה. כלומר, הוא מציב יעדים, הוא מציב יעדים מדידים, אחר כך או שהוא ישיג אותם, או שהוא לא ישיג אותם, או שישיג חלק מהם, אבל הסיכוי הכי טוב להגיע ליעדים הוא להציב אותם, כי כל המערכת יודעת מה אתה רוצה ממנה.
ולכן ניהול שהוא מוכוון תפוקות הוא הניהול, הוא הגישה הנכונה. מדידה. כשאנחנו מדברים על יעדים ושאנחנו מדברים על מטרות, לנסות להציב סרגלים מדידים שמלמדים אותנו, וכל דבר ניתן למדוד, ומה שלא ניתן למדוד אני לא מאמין שאפשר לנהל, זה משפט מאוד פורסם, כדי שנוכל לבחון האם אנחנו מתקדמים ליעד, מתרחקים ליעד, נשארים במקום, ואם אנחנו לא מתקדמים על היעד, סימן שאנחנו צריכים לבדוק את עצמנו. אבל חייבת להיות לנו אינדיקציה לזה. תכנון. תכנון הוא תמיד קשור במערכת שהיא מאוד גדולה. כמה שהיא יותר גדולה, היא דורשת יותר תכנון. וכשר חינוך רציתי גם להעלות את שכר המורים, גם להקטין את גודל הכיתות, גם לבנות הרבה מאוד מוסדות חינוך. אתה רוצה באמת הרבה מאוד דברים, ואתה לא יכול להשיג את כל מה שאתה רוצה. אם אתה מאוד טוב, אתה יכול להשיג כמעט את כל מה שאתה רוצה, אבל כל מה שאתה רוצה, אתה אף פעם לא יכול להשיג. ולכן, מה סדרי העדיפויות שלך? מה סדרי הקדימויות שלך? איזה נושאים הכי חשובים לארגון, גם שאתה מתחיל לבצע רפורמות, עם מה אתה חייב להתחיל ועם מה אתה רוצה להמשיך? לצפות מראש את המשברים ולדעת למנוע אותם. כשהייתי מתחיל להתקרב לתחילת שנת הלימודים, אז אני צריך להסתכל, ארגון המורים, הסתדרות המורים, הרשויות המקומיות, שלטון מקומי, ועדי הורים, ואני צריך להסתכל 360 מעלות, מאיפה יצוצו הבעיות ולנטרל אותם לפני, כי אחרת אני אהיה מאוד עסוק בכיבוי שריפות אחר כך. מאוד חשוב לדעת לתכנן, ואני אסיים את דבריי עם אסמכתה לא רעה לזה, וכמובן מה שאמרתי קודם, לדאוג לעתיד, לא רק לדאוג להווה, לראות איך אנחנו משאירים לאלה שיבואו אחרינו עולם טוב יותר ומערכות טובות יותר. ומה האסמכתה שלי לעניין התכנון? אנחנו נקרא השבוע הקרוב את פרשת חיי שרה. ומה אנחנו לומדים מתוך הפרשה הזאת על אבי האומה העברית, על אברהם אבינו? נאמר שאברהם אבינו היה זקן בימים, ואדוני ברך את אברהם בהכל. מה עושה אדם שבורח בהכל? חושב על העתיד. וזה בא לידי ביטוי מעבר לסיפור פרשת רכישת אחוזת הקבר במערת המכפלה, שהייתה לא רק לשרה שנפטרה, אלא אחר כך לכל האבות והאימהות, זולת רחל אמנו, אלא בסיפור שבו אברהם אבינו משביע את עבדו לשני דברים. קודם כל להשיא את בנו, את יצחק, לבת שאינה מבין הכנענים, אלא לקחת אותה מאיפה שהוא הגיע, במקור מארם. ושתיים, לדאוג שהוא יחזור לארץ ישראל. זאת אומרת שלא יהיה מצב שכתוצאה מכך הוא לא יחזור לארץ ישראל שהובטחה לו על ידי הקדוש ברוך הוא. וכל המהלך הזה, כאשר קוראים את הפרשה, רואים שהוא הושלם בחייו של אברהם אבינו, ויצחק נושא לאישה את רבקה, אבל אברהם אבינו, כאשר הוא עושה את זה, הוא לא יודע, הוא לא לוקח סיכון בדברים החשובים באמת, הוא חושב קדימה על עתיד עם ישראל, הוא מתכנן. ומכאן חזקה שמהדברים האלה אפשר ללמוד הרבה לכל אחד מאיתנו בתחומי האחריות שיש לו, ונמצאים פה אנשים שאני מכיר חלק גדול מהם שאחראים על הרבה מאוד אנשים, משפחות, לפעמים ילדים שתלויים בהם ותלויים במעשים שלהם. אני מאחל לכולכם הצלחה רבה במעשה ידיכם. תודה רבה על הברכות והאיחולים, גם מהבמה וגם שקיבלתי מהקהל.
תודה לשר לשעבר גדעון סער, שר הפנים ובתפקידו מגן השבת, ושר החינוך ובתפקידו מגן החינוך החרדי. ובהחלט אנחנו רוצים לומר לך, גדעון סער, אתה מקפיד שיהיה קצת ערפל סביב כוונותיך לעתיד, אז האיחול שלנו יהיה שמה שאתה מאחל לעצמך יתממש בצורה הטובה ביותר, כמו שאתה יודע לעשות, כמו שעשית בעבר, גם הלאה. בבחינת מוסיף והולך, אנחנו מתקרבים לחנוכה. הרבה מאוד הצלחה ותודה רבה על דבריך בכנס הזה. תודה רבה. אנחנו מתקדמים למושב הראשון, לפאנל הראשון, ולהנחייתו אני רוצה להזמין את מר עובד יחזקאל, מזכיר הממשלה לשעבר. כשאני נכנסתי לעיריית ירושלים, עובד, ב-2003 בדיוק אתה הלכת משם, אבל האגדות על עובד יחזקאל עוד נשארו הרבה שנים לאחר שעזבת את כיכר ספרא, והרבה מאוד דברים גדולים מאוד עשית בשביל הציבוריות הישראלית בשנות פעילותך. כיום יושב ראש חברת טרה